שלום לכולם ותודה גדולה מיוחדת לך אורלי על היוזמה ועל ההפקה המהממת, ותודה לכל מי שגילה עניין ופרגון וסקרנות ובא לכאן. הרצאת הפתיחה המאלפת שלך נגסה בחלק מהדברים שלי, אז יכול להיות שתהיה כאן טיפונת כפילות, אבל כישורי האלתור שלי בלשלוף משפטים או חלקי רעיונות שאת כבר דיברת עליהם, זה לא עד כדי כך הצד החזק שלי, אז ייתכן שיהיו פה קצת חזרות ואני מקווה שתסלחו לי. ככל שחולף הזמן מאז פרסום הספר ילדות של נסיכה, סיפורי חיים של ילדים להורים מרעילים, אני נפעמת יותר ויותר מהיקף ועוצמת התגובות לדברים. מסתבר שההגדרה והאפיונים שנתתי למושג הורים מרעילים, הרעלה השקטה והמושתקת, the silent abuse, יישבו לאנשים רבים איזו תהייה פנימית לא מוסברת ולא מפוצחת ביחס למערכות היחסים הקשות שלהם עם מי מהוריהם. שוב ושוב מדהים אותי עד כמה התופעה הזאת שכיחה, עד כמה הייתה נטולת שם ולכן גם עמומה, עד כמה הסדר הפנימי וההבנה שזה לא רק בראש שלי אלא תופעה קיימת, נושמת ובועטת, חיוניים לכל כך הרבה אנשים כדי להתחיל לברר לעצמם את מערכות היחסים שלהם גם בבגרותם, גם בזוגיות או בהיעדרה, וגם באופן בו הם מעבירים או מתקנים את יחסיהם עם הילדים שלהם ועם העולם. מזה למעלה משלוש שנים אני מוצפת בפניות ותגובות על בסיס יומיומי כמעט. לתדהמתי, התגובות רובן ככולן דומות. שינית את חיי, כל מילה בספר היא עליי. סוף סוף מישהו מדבר על זה ומבין. עכשיו אני מבינה שעשיתי נכון כשלקחתי מרחק, כתבה אישה צעירה. אני חייבת לפגוש את מי שכתבה ספר עליי, כתבה אחרת. הספר שלך הוא רגע מכונן בחיי, שיתפה אותי אישה נוספת. יש שם למה שעבר עליי, כמו תחבושת צוננת מרגיעה לפצע לוהט. אחותי שאלה את אמא שלנו, למה היא ככה אליי, ולא הייתה לה תשובה. ואז היא שאלה אותה, אם הייתי נופלת לבור, האם הייתה מושיטה לי יד כדי להוציא אותי? ואמא ענתה לה, הייתי מכסה את הבור. יותר מכל תגובה מכווצת אותי פעם אחר פעם האמירה הכאובה שאם לא הצלחתי לגרום לאימא שלי לאהוב אותי, מי בעולם יאהב אותי? אם אף אחד במשפחה שלי לא אוהב אותי ולא רואה אותי, זה סימן שמשהו בי פגום, שאני לא בסדר ולא ראויה או ראוי לאהבה, לבית ולמשפחה. כלומר, ילדים מורעלים, דחויים רגשית על ידי אמותיהם, ולרוב על ידי בני משפחה נוספים, תופסים את עצמם כאשמים בלעדית ליחסים האחורים, בבחינת הילד הוא זה שאמור לפתוח את ליבה של אמו אליו. במקום אחר, במסגרת דיון בבלוג על מורכבות הנושא, מצאתי בין השאר את הדברים הבאים. כיבוד הורים אין משמעו לאפשר להורה להמשיך לפגוע בך, גם מבחינה דתית, לא זו הכוונה. אגב, הציווי ניתן דווקא משום שלא מעט פעמים כיבוד הורים הינו דבר לחלוטין לא מובן מאליו. נקודה זו היא מהמשמעותיות ביותר בעיניי בבואנו לדון בנושא היחסים הרעילים במשפחה. נוכחתי עד כמה אנשים מעבירים את חייהם בסבך הרגשות הנע בין מה לא בסדר בי, מדוע אני שונא את הוריי, מדוע כל מערכות היחסים שלי דפוקות, מה עשיתי שמגיע לי יחס ומקום כזה במשפחה במקום העבודה שלי בין חברים בעולם. נוכחתי עד כמה קריטי וחשוב לקרוא לדבר בשמו, לתת הגדרה ושם לתופעת ההרעלה ההורית, לקחת עליה אחריות ולתת לאנשים כיוון ודרך להחלמה, שיקום העצמי, מציאת אופנים חדשים להתמודדות הפנימית וביחסים בין אישיים, ובעיקר להציע הזדמנות למניעת העברה הבינדורית של דפוסי הרעלה במשפחה. מהי אותה תופעה מתעתת הנקראת הרעלה הורית?
אני ארחיב את התקציר שלך, אורלי. מה גורם להורה לסמן ילד אחד כדחוי ומורעל, אחד כמועדף, ובכך דרך אגב, מבלי דעת להרעיל גם אותו, ולחוות ילד נוסף כשקוף? מה מביא הורה להודות בפה מלא ש... באתי לה בזמן לא טוב, אבל אחותי בעלה טוב, ולכן יש לה קשר טוב עם אחותי, ולא אותי, ולא איתי, כפי שסיפרה לי אישה אחרת. מה ההבדל בין הורה טוב דיו, כהגדרתו האלמותית של וויליקוט, הורות שבה הלב במקום הנכון, באופן כזה שעם הטעויות והקשיים האחרים, ניתן וחשוב לדעת להסתדר, לבין הורות מרעילה בה הלב לא שם, הוא לא במקום ההורי הבסיסי. שם הספר ילדות של נסיכה הוא מעין הומאז' למורעלת הארכיטיפית האולטימטיבית של גיאה. בסיפור של גיאה מגולמים לתפיסתי כל מאפייני ההרעלה ההורית וההיחלצות ממנה, בהמשך התייחס לקטעים מהסיפור המוכר לכולם בהקשר לדיון הזה. שתיים מהחוקרות המובילות בנושא של ההרעלה ההורית היא אשר עבודותיהן מוזכרות בספר שלי, היו באמת סוזן פורוורד ואליס מילר. סוזן פורוורד הגדירה כבר בסוף שנת ה-70 את התופעה ונתנה לה את שמה טוקסיק פרנטס. אבל היטיבה לתארה אליס מילר באומרה, התעללות, אביוז, היא לעולם איננה ביטוי לאהבה. עצם הרעיון של אהבה פוגענית מסתיר בחובו עובדה כואבת ומפחידה, שמדובר בהתעללות מצד המתעלל ואשליית אהבה מצד הילד, אשליה. אהבה אמיתית לעולם אינה פוגענית והתעללות לעולם אינה אהבה. הספר ילדות של נסיכה הוא נדבך נוסף והמשך לדרך שסללו שתיהן. לאחר התיאור המדויק והשיטתי של התופעה ומתן ההגדרה הורים רעילים על ידי סוזן פורוורד וניתוח אישיות האם הנרקסיסטית הפצועה שהפליאה לעשות אליס מילר, אני מתמקדת בנזקים הקשים שנגרמים לילדים המורעלים ובשאלה שכבר ציינתי, האם ואיך ניתן להחלים מהם ולא להעבירם לדורות הבאים. כמו כן אני מציעה גישה שונה מהמקובל לנושא הסליחה והמחילה. ואני רוצה ככה לחדד את זה, אליס מילר הייתה איזה מין אורים ותומים במשך עשרות שנים להבנת האם הנרקסיסית, והרעיון היה, תבינו את האימא שהיא כך וכך. לימים נתקלתי בספרו של הבן של אליס מילר, שכתב ספר נוקב, שתרגום חופשי שלו מגרמנית, זה האמת על הדרמה של הילד המחונן, ובה הוא גם חושף וגם מתאר את החיים בצילה של אליס מילר האימא, שידעה להטיף לכל העולם, תבינו אותי, אבל מתברר שהייתה אימא מרעילה מהקשות עבר שנתקלתי בתיאוריהם. הורות מרעילה אינה מושג חמקמק. לא מדובר במצבים בהם כולנו לפעמים מאבדים את זה. גם לא מדובר בדיון שאין הורה מושלם, כולנו יודעים שאין הורה מושלם, כפי שאין ילד מושלם, אין בן זוג מושלם או יחסי עבודה מושלמים. אלה ציפיות אשלייתיות, ולא בהן אני עוסקת. גם לא מדובר במה שנהוג לקרוא דמות האם המפוצלת, מונח המתייחס לאמביוולנטיות המובנית בכל מערכת יחסים, כולל אימהות, ולקונפליקטים המובנים והמובנים בין הצרכים הנרקסיסטיים הסותרים שקיימים בכל אדם, בכל אם ובכל ילד. אני מדברת על מהות, על אותה ידיעה שמתכרסמת בשיפולי נפשו של כל ילד מורעל שמזהה שמשהו בסיסי באהבת ההורה שלו אותו לא תקין, לא נוכח במידה מספקת ביחסים ובשגרת החיים, שהוא חי במסכת יחסי הורי ילד מתמשכת שבה עם כל הרצון לרצות את ההורי המרעיל ולהגיע אל ליבו, אין לו סיכוי להצליח בכך. אני מדברת על אותם הורים שכמעט אף פעם לא יודעו שליבם לא נפתח אל ילדם,
שהקשיים שיש להם מול אותו ילד הם ביטוי והשלכה של קשיים ורגשיים של עצמם עם עצמם ולא תגובות ענייניות לסיטואציית חיים זו או אחרת. אני מדברת על דפוסי יחסים הנמשכים לתוך הבגרות המלווים את הקשרים במשפחה כל החיים, המתעוררים ביתר שאת מחדש עם הזדקנותו של ההורה המרעיל, המוצאים את ביטוים לא אחת גם בנישול מהירושה. לפני שנים יצא לאור בעברית אחד מספריה של הפסיכולוגית אליזבת לופטוס, הכופרת בלגיטימיות ובאותנטיות של זיכרונות עבר וילדות. היא נהגה ועדיין נוהגת לתת חוות דעת מומחה במרכאות במשפטים בהם העידו נשים בבגרותן על פגיעות מיניות בילדותן. אבי נהג לאנוס אותי בילדותי, שיתפה אותי אישה לא צעירה, ואמי ידעה, שתקה והאשימה אותי בפתיינות. לשמחתי הוא נפטר לפני כמה שנים, אבל העוינות שלה כלפיי נמשכת ואין בינינו קשר. מאחר שהיא נוהגת לסכסך ולהפריד גם ביני לבין ילדיי, מצאה לנכון לתת לבני במתנה את הספר הזה של אליזבת לופטוס, של אותה מומחית מטעם עצמה לענייני זיכרונות ילדות טראומטיים, כדי שיבין מי זאת אמא שלו. הגעתי לחתונה של אחותי, סיפרה לצעירה. חליתי בסרטן, וזמן קצר לפני החתונה סיימתי את טיפולי הכימותרפיה. הייתי קרחת, נפוחה מסטרואידים ועדיין חלשה. זאת הייתה הפעם הראשונה בה נפגשתי עם בני משפחתי והעולם בכלל, אחרי חודשים רבים של טיפולים, אליהם לא נלווה אליי אף אחד מהמשפחה. באירוע נוכחתי לגלות שלא הקצו לי מקום בשולחן המשפחתי, למרות שידעו כמובן שאגיע. ארגנתי לעצמי מקום ליד כמה חברים. זה לא מנע מאבי לציין ששמנתי, ומאחותי לשאול אותי מדוע אני לא רוקדת. פתאום היכה בי למה את מתכוונת בגידה, הגיבה לשיחה בנושא צעירה אחרת. תמיד חשבתי שבגידה זה רק בקטע מיני, ולא הבנתי שבגידה היא פגיעה באמון, בלהיות לצידי. כל חיי בגדו בי, עכשיו אני מבינה את זה. אמרו לי שאני שונה מהאחים שלי, כעסו שלא הייתי שותפה לתשבחות שהרעיפו עליהם ומעולם לא עליי. כעת אני גם מבינה שכנראה לא במקרה בחרתי בן זוג שלא נאמן לי. כשהודעתי להוריי שאני מתכוונת להתגרש, אמי התקשרה לבעלי והצהירה בפניו אמונים, שתמיד הרגישה הוא שהוא יותר בנה מאשר אני, שהוא יישאר לנצח בן בית אצלם וימשיך להיות מוזמן לחגים, לאירועים ואפילו לנסיעות משפחתיות לחול. עכשיו, כשהדברים מתחברים ומקבלים שם והגדרה, אני מתחילה להבין מה אני מרגישה, מדוע תמיד סבלתי מאי נוחות בכל אינטראקציה שלי עם הוריי ובעלי, מדוע תמיד נעלבתי בעוד כל הצדקנים מסביבי מאשימים אותי שאני משביתה צמחות ומקלקלת את האווירה המשפחתית. נקודת המפתח לתפיסתי היא שמדובר בתופעה שיש לה שם. לכאורה במרבית הסיפורים מדובר במשהו מתעתע ולא לגמרי ברור, בבחינת סיפור ללא סיפור. אלא שלא מדובר באנקדוטות זניחות ומקריות, אלא במסכת יחסים מתמשכת מינקות לאורך כל החיים. לאותה תופעה שנתתי לשם הרעלה הורית. אותו סיפור ללא סיפור הוא סוג של התעללות נפשית, לעתים גם פיזית, לרוב גם כלכלית. זאת התעללות שקטה, מושתקת ומשתקת, זה silent abuse. זו אותה חוויה הממוקמת מתחת לאור ובנשמה שתארה בפניי אישה בשנות ה-70 לחייה. הוריי התחתנו בגלל ההיריון שלי וכל השנים נטרו לי על כך, כאילו שבחרתי להיוולד להם. זרקו אותי מפנימיה לפנימיה, חיתנו אותי בגיל צעיר מדי עם מישהו שלדבריהם הייתי צריכה לסמוך שבכלל הסכים לקחת אותי. וככה נראים חיי. לא היה לי בית ולא הצלחתי להקים בית משלי שיהיה לי בו מקום ראוי. הייתי פגומה בעיני עצמי והסביבה ולא ידעתי איך לנהוג. הכרתי ניכור רגשי וכך מסתבר התנהגתי והתנהלתי בבגרותי. הרעלה הורית היא התעללות שאינה תופסת כותרות,
היא אינה סקסית במרכאות כמו התעללות פיזית ומינית, אבל שכיחה בהרבה יותר בתים ומשפחות מאשר מקובל לחשוב. מי שהבינו זאת וקיבלו איזו פרופורציה לגבי עצמם, חייהם ומשפחתם בהקשר זה, אומרים לי שוב ושוב שהעובדה שנתתי שם ותיאור לתופעה סידרה להם את הפאזל, את הראש ואת צווח רגשותיהם ברמה משנת חיים. בארץ מקובל לעתים קרובות לייחס הורות קשה לנסיבות החיים הקשות של הורים רבים על רקע הגירה, שואה ומלחמות רבות. איני מפחיתה ממקומם של אירועים מכוננים כגון אלה, אבל מסתבר שלא הם בהכרח מהווים את הסיבה להורות מרעילה. הם יכולים להסביר הורות קשה ונוקשה, אבל לא מרעילה. התופעה של ילדים הגדלים בתחושה מתמדת שהם לא בסדר ברמות ההרעלה, הינה טרגדיה אוניברסלית וארכיטיפית. לכן בחרתי לנתח אותה ולדון בה לא רק בהתייחס לאינסוף סיפורי החיים שפגשתי וטיפלתי בהם, אלא בשילוב עם ניתוח מעשיות ואגדות העם הקלאסיות, רובם של האחים גרים, שכידוע יהודים הם לא היו. באגדות למשל, רוב ההורים המרעילים הם המלך והמלכה, כמו בסיפורים על שלגיה והיפיפייה הנרדמת, ולא בהכרח ההורים העניים מקשי היום, כמו הוריהם של עמי ותמי. המאפיינים הבולטים ביותר שמצאתי בהורים מרעילים הם אותם אנשים שגדלו כמורעלים, הפנימו את דמויות ההורים המתעללות ואת הדימוי העצמי הפגום, והמשיכו את חייהם כבני זוג והורים מרעילים, כי כעדות כולם לא מכירים משהו אחר ולא מאמינים שיוכלו לפתח או שמגיע להם משהו טוב יותר. אך מעל הכל, בבסיס ההורות המרעילה עומדת אישיותו הנרקסיסטית של ההורה המרעיל, השם עצמו במרכז. המחנה המשותף בין כולם הוא ניכור רגשי, הורות חורגת רגשית ואישיות נרקסיסטית הנוטה לראות בעיקר את עצמה בצרכיה שלה. נחזור לסיפור של גיאה. המלך והמלכה היו זוג צעיר בראשית דרכם שחלמו על בת מושלמת, הם זכו בבת מושלמת. אלא שאם לדתה חל בהם בהורים אותו שינוי, טרנספורמציה, המאפיינת הורים מרעילים. האב חזר לעבודתו למסעותיו, והאם המלכה מתה. מתה, זה ביטוי מעניין בשפה העברית, המבטא בין השאר, אני מתה ממה שקרה לי, לא לחוויה הזאת חיכיתי, לא לרגשות החדשים שאני מזהה בעצמי התכוונתי, הילדה הזאת הורגת אותי. לא מדובר בדיכאון לאחר לידה, אלא לשינוי שחל באם. הפנטזיה לילדה מושלמת שתאדיר ותפאר את המלכה התנפצה, ובחייה של שלגיה הופיעה אם חורגת. חורגת נפשית ורגשית, אם מנוכרת, ביקורתית, עוינת, מרחיקה ובעיקר קנאית ותחרותית. המלכה האם היא האב טיפוס של האם הנרקסיסטית שנלחמת על מקומה כהכי יפה בכל העיר או המדינה בנוסח המקורי של ההגדה. על פי האישה כדבר בכל בחינה שלא תהיה, ואילו האב החוזר לעיסוקיו ולמסותיו מפקיר את השתיים וחושף את הבת להתעללות ולעוינות של האם. בהקשר זה ברצוני לציין שיותר ויותר פעמים אני נתקלת בהיפוך התפקידים של התופעה בה אנו דנים. אני פוגשת נשים רבות, רבות מדי, שהיו קורבן להתעללות מינית של אבותיהן או מי מהאחים שלהם, דוד או שכן. אני פוגשת גם נשים וגברים שהיו קורבן של אלימות פיזית אכזרית של האבות והאחים הגדולים שלהם. כל אלה נוכחו לדעת שהייתה זו דווקא האם שהפקירה אותם וחשפה אותם באופן מתמשך ושיטתי לפגיעה הזאת. מבחינה זאת מייצג המלך בסיפור של גיאה את ההורה המרעיל הפסיבי, דוגמת האימהות המנוכרות רגשית שמאפשרות את ההתעללות בילדיהן, בנות ובנים, אלה שלא ידעו ולא שמעו את המתרחש מתחת לאפן בבית. ואילו המלכה האם מבטאת את דמות ההורה המרעיל האקטיבי הרודף את הבת או הבן באלימות מינית ופיזית והורג את נפשם ואת גופן. בניגוד לתפיסה הרווחת שהורה פסיבי הוא הורה חלש,
אני רואה בהפקרת הילד או הילדה להתעללות מצד ההורה האחר גרסה נוספת של נרקסיסטיות. התעלמות כזאת מלווה אצל כל מי ששיתף אותי בסיפורו בהאשמות קשות מצד ההורה המאפשר. את פתיינית, תראי איך את מתלבשת, מי ירצה אותך, אתה מעצבן, תראה איזה תעודה הבאת, תעזור תעזרי בבית, בשביל מה צריך אותך, את העונש שלנו, מה את חושבת שלי קל איתו, וכן הלאה. כל אלה אינם ביטויים של חולשה, אלא של ניצול ציני של הילדה או הילד. הורה אלים, מינית ופיזית, פורק את האגרסיות שלו על ילדיו, ואשתו משוחררת במרכאות, חלקית לפחות, מנחת זרועו או מהדרישה לספק את צרכיו המיניים. מדובר בסידור אכזרי בהופך הילד לקורבן של שני הוריו שאינם לוקחים אחריות על עצמם ועל משמעות עמדתם ההורית. ביטוי מצמרר לטענה זאת מצאתי בספרה של עופר אורן, יופי לי, יופי לי. אני רוצה לקרוא קטע קצרצר. כותבת הבת. שקט, שקט, אל תתעוררי, את מנסה ללחוש לי. הקול שלך שבור. עכשיו אני יודעת שקודם כשישנתי התרחשו דברים שיכולתי לשמוע אבל לא שמעתי. נצעקו דברים שיכולתי להבין אבל נשארתי אטומה. ואז הסופה נעה והתקרבה והגיעה עד אליי ממש. מה לוחש מאליו הפה הכבד שלי? כל זה קורה בבית, כשאני בת 12, 13, אחותי עדיין לא קיימת, אחי ישן ולא יודע, במיטה הסמוכה אליו, את לא, אליו את לא, רק אליי, את מחזיקה פנס כדי לא להעיר אותו, סילקת מעליי את השמיכה, תשני, את משכיבה אותי על הגב, לא, את מושכת כלפי מטה את מכנסי הפיג'מה שלי, לא, אני לא, אני לא, אני לא צועקת, אני לא אומרת, אני לא. את מורדה לי את התחתונים. מי זאת כאן ככה גלויה פעורה? מי זאת ככה מאורטלת ובלי שום זכות להתבייש, להסתתר, להישאל? מי זאת שאין לה גוף פרטי, שאין לה לרשותה אף לא אחד? של מי כאן אלומת האור הממוקדת החושפת, קרני אור כמו סכינים מלובנות, עם המבט המתיר לעצמו, עם הצו הזה, תמשיך לישון, תמשיך לישון. והידיים, מה את עושה? מה? גמרת? את משליחה עליי את השמיכה, יוצאת מהחדר, סוגרת את הדלת. מי שוכבת כאן בחושך, במכנסיים ובתחתונים מופשלים, שמיכה על פניה, כפות רגליה חשופות. מי שומעת מתוך החושך, מעבר לדלת הסגורה, את הבכי שלך, את הצעקה שלך. אין לה, מזלך. לפחות אותה לא הדבקת. זאת אני ששומעת הכל. הרעלה היא שפה, שפת אם. מי שגדל באווירה כזאת בביתו מכיר אותה על בוריה, עם כל הדקויות המתעתעות והחמקניות שבה. זר לא הבין אותה. מי שגדל עליה מדבר אותה באופן טבעי ביותר, לרוב מבלי להיות מודע לה. בדיאלקט הייחודי של הבית הפרטי שלו והקודם המשפחתיים המוצפנים בה. לא במקרה רבים כל כך קולטים בשלב זה או אחר שהם באמת לא מכירים משהו אחר. שפת יחסים שונה ולא מרעילה. זאת הסיבה השנייה מעבר למה שאני קוראת הסיפור לא סיפור שמתבטא בהתייחסות דמויית טפטוף הרעל המתמשך לכך שכל כך קשה לזהות במה מדובר. יותר מכל קשה להשתחרר מיחסים מרעילים ולא להנחילם בהמשך החיים. הנזק הקשה מכל הוא תפיסת ההרעלה, השפה המרעילה כנורמטיבית. כך שיחד איתה חוברות כל תפיסות העצמי השליליות כפי שכבר ציינתי. היחסים מושתתים הרבה יותר מדי על מניפולציות רגשיות, ניצול מיני של חולשות, זיוף עמוק של רגשות שליליים, אי לקיחת אחריות על נזקי היחסים, ובסופו של דבר תפיסת עצמי כפגום ובלתי ראוי לאהבה.
תפיסת עצמי של הילד המורעל כפגום היא הקושי המורכב ביותר. ילד מורעל אינו אשם בכך שלב אמו לא נפתח אליו. לא הוא הפגום, ובוודאי שהינו ראוי לאהבה כמו כל ילד אחר. רוב הילדים המורעלים שפגשתי הם אנשים איכותיים, רגישים ונבונים, שכל חייהם עשו כל שביכולתם כדי לרצות את ההורה המרעיל ללא שום סיכוי להצליח בכך. כל חייהם התמודדו מול אחיהם המועדפים, מורעלים ומרעילים אף הם, כשאין באפשרותם לשנות את תפקידם הדרוס והמושפל. ילדים מורעלים התפתחו בדרך כלל להיות גם מבוגרים מרצים, מחפשים נואשות אהבה, מאשימים את עצמם בכל קושי או כישלון ביחסים, כל זאת במחיר כבד של אי הקשבה גורף לרצונות, לאמת ולצרכים של עצמם. לרוב מבלי להבין שלא כל פרידה מבן זוג או כישלון בחיים הם עדות לכך שמגיע לי, כי אני לא ראוי ולא אני הלא בסדר, ומדוע בכלל השליתי את עצמי שאזכה ואצליח ביחסים ובחיים. מבלי להיכנס לפרטי סיפור של גאה ותלאותיה בדרך לבגרות ולעצמאות, אגע רק בסופו, הנותן כיוון לתפיסה שלי לגבי ההתמודדות עם הרעלה הורית. האם המלכה לא הסתפקה בכך ששלגיה עזבה את הבית, אלא רדפה אותה. לא הרפתה ממנה, ולאחר מספר ניסיונות הצליחה להרים עליה בעזרת התפוח האדום המורעל, שהוא כידוע סמל לפרי המתעתע הפתייני המיתולוגי. האם כדרכן של אמהות מרעילות היא דמות מוליכה שולל, מלכה יפהפייה, מחופשת למכשפה, בדומה לדמויות כפולות, דואליות וקונפליקטואליות נוספות באגדות, כמו האם החורגת של עמי ותמי, שמגרשת את ילדיה לבית הממתקים הפתייני והמסוכן של המכשפה. בסופו של דבר, גם שלגיה, גם עמי ותמי, כמוהם סינדרלה, היפהפייה הנרדמת, הברווזון המכוער, רפונזל, ושאר גיבורי האגדות הארכיטיפיות, מי שרוצה לצאת לדרך בוגרת עצמאית ורחוקה ממקום מקור ההרעלה של בית ההורים, חייב לעשות מעשה אמיץ ומאוד לא פשוט. להקים מתוכו את התפוח המורעל, להשאיר את בית ההורים מאחור במשמעות המטאפורית והפנימית, ולעיתים אף המוחשית, ולצאת למסע חיים חדש בכוחות עצמו. זאת מבחינות רבות הנקודה החשובה בעיניי והמסר שלי בספר. אחרי הניסיון לתאר ולפצח את התופעה, חשוב היה לי להציע דרכי התמודדות והחלמה מפגעי הורות מרעילה. בעוד המסר של סוזן פורוורד היה, כשכבר אמרנו, תבין במה מדובר, והמסר של אליס מילר היה, תבין את הפגיעה הנרקסיסית של אמך ואת המנגנון הרגשי והקונפליקטואלי העומד מאחורי נפשה הפצועה שלה. המסר שלי הוא, תבין מה קורה לך, קבל יותר את עצמך ולך הלאה. לך לך לארצך שלך, צא מאור כסדים ומבית הוריך, בלי התפוח המורעל של שלגיה, בלי הממתקים הממולכדים של עמי ותמי, בלי הלעג והבוז של אמא ברווזה של הברווזון המכוער. היי נסיכה ללא מרכאות, היו ילדים חופשיים, אתה ברבור יפה בין ברבורים, היה ברבור יפה בין ברבורים שמקבלים ואוהבים אותך. כפי ששלגיה היא המורעלת הארכיטיפית המובהקת מכולם, ככה גם דרך ההחלמה שלה היא מגדלור מטאפורי למורעלים באשר הם. הנסיך באגדות מייצג את השכל הישר, הנחישות, האומץ וההתעשתות. כן, במקום לעסוק באם, בהורים, חשוב לסלוח לעצמך ולהקיא את התפוח המורעל. חשוב לצאת לחיים הבוגרים עם נסיך כדמות פנימית, וממש לא כסטריאוטיפ נשי של אישה זקוקה לגבר, מבלי להביט לאחור, כפי שעשתה אשת לוט והפכה לנציב קרח, מלח. שוב ושוב אני נשאלת, האם אני מדברת על צורך לנתק קשר עם ההורים? תשובתי היא שרגשית אין מנוס מפרידה פנימית, הן מדמות ההורה הפנימי בהיותך בן זוג והורה בעצמך, והן, אולי בעיקר, מההורה הפנימי המרעיל שלך כלפי עצמך. חלק מתהליך ההחלמה אותו אני מציעה קשור בהכרת והבנת מושג המכילה. הכרה בכך שאתה לא ממציא סיפורים ותיאוריות, הכרה בקיום הבעיה ונזקיה,
הכרה וקבלת הרגשות השליליים שלך כלפי עצמך, הכרה בכישלון המובנה ולא מובן מראש לגרום להורה המרעיל לאהוב אותך, הכרה במי שאתה, ביכולות, בחוזקות שלך, ולא פחות מכך בחולשות, מבלי לפרש זאת כהצדקת הרעלה כלפיך. הכרה בכך שגם אם גדלת באווירה משפחתית מרעילה, זה לא אומר שאתה כזה. זה גם לא אומר שאין מנוס מלהעביר זאת לדורות הבאים. ומעל הכל, הכרה בצורך לסלוח לעצמך ולאו דווקא למרעיל. כדי לסלוח להורה המרעיל, על ההורה להכיר בהיותו כזה, לקחת אחריות ולהתנצל. מניסיוני, אין הורה מרעיל אחד שלקח אחריות על הפגיעה שפגע בילדו והתנצל התנצלות אמיתית, ולא קיבל את ילדו בחזרה. ברצוני לשוב ולהדגיש, איני מדברת על טריקת דלת בית ההורים, אלא על התהליך של שינוי פנימי והתרחקות. קודם כל רגשית, באגדות כמו בחיים, המשך הדרך של כולם היא ללא ההורה המרעיל. זאת גם הדרך להתחדשות, כאשר אנחנו נפרדים ומוותרים על חלקי עבר שחוסמים אותנו מלהתמלא מחדש. אני רוצה שוב להודות לך, ולסיים בשיר קצר, שקיבלתי מאישה צעירה מורעלת להחריד, המתמודדת עם הכאב הכאוב, עם התהליך הכאוב הזה שעליו דיברתי. זה שיר של ברטולד ברכט. הכל משתנה. להתחיל מחדש יכול אדם בנשימתו האחרונה, אבל מה שאירע, אירע. והמים שמזקת לתוך היין, לא תוכל לשפוך אותם בחזרה. מה שאירע, אירע. המים שמזקת לתוך היין, לא תוכל לשפוך אותם בחזרה, אבל הכל משתנה. להתחיל מחדש יכול אדם בנשימתו האחרונה. תודה. אני לא שומעת אבל. אם אני מבינה נכון, את שואלת שאם אחרי שנות ניתוק מנסים לחזור? כן. ומה השני? תראי, לחזור כדי להמשיך, לפתוח דלת איפה שסגרנו אותה לפני שנים, זה לא שווה כלום. אני לא שומעת, אחרים בטח לא שומעים, חבל. בואי. כן. אז התהליך לא זה התהליך. התהליך הוא, כמו שבפסיכולוגיה ההתפתחותית הבסיסית ביותר, מדובר על ספרציה, אינדיבידואציה. ההורים זה ההורים, אתה זה אתה. להמשיך לעסוק בלהאשים זה לא תהליך הבנייה שלך את עצמך. יש איזשהו שלב שחלק מהתהליך הוא, זה מה יש, זה לא בהכרח אני, את הנזקים שזה עשה לי זה עשה, ועם זה אני צריך לחיות. וכמו שאמרה לי פעם מישהי, ש ביתה הקטנה אמרה לה, את כל,
את כל כך לא דומה לסבתא, שזה התגלגלת כל כך רחוק, שזה נדמה כאילו שנפלת מעץ אחר. מין משהו כזה, אני לא זוכרת בדיוק את הנוסח, אבל כאילו, אתה נופל מהעץ ואתה צריך להתגלגל ממנו, אחרת אתה ממשיך אותו. כן. הורים בודדים מסוגלים להקשיב, לנהל דיאלוג עם עצמם ולומר אני מצטער. בודדים. כל מי שאני מכירה, סתם כדוגמה של שני משפטים, הגיע אליי בעקבות תוכנית ברדיו, אני במשך עשרות שנים הייתי בתוכנית של שנינו יחד וכל אחד לחוד ברדיו, ודיברתי שם לא מעט על הורים מרעילים, ומטלפנת אליי אישה מבית הורים קרוב למקום מגוריי אז, ואומרת לי, אני רוצה לדבר איתך. הילדים, היא באה, אישה בשנות ה-80, אני היחידה בבית ההורים שהילדים לא באים לבקר אותה, אני לא מבינה את זה, שניים לא מדברים איתי, יש רק הבן הקטן שטוב, הוא מסכן ואני עוזרת לו ואז הוא איתי. אני עוזרת לו, אבל השניים האחרים לא מדברים איתי. ובאיזשהו שלב הצעתי לה אם היא רוצה שהם יבואו, שנשוחח ביחד. מופיע אחד מהשניים, אדם משנות ה-50 לחייו, עתיר כישורים והצלחות, אישיות מאוד מרשימה, מתחיל לדבר ואומר לה, תשמעי, כך וכך היה. והיא פותחת עליו פה ואומרת לו, מה זה השטויות האלה, אתה לא מתבייש? בשביל זה אני עכשיו משלמת על הפגישה הזאת, שאתה תבוא ותספר עליי את כל מה שיש לך לספר עליי? ויושב האיש הזה ובוכה ואת רואה את הילד האומלל, ההלפלס, הלא יודע את נפשו. אובייסלי, זה לא עבד. אבל כשבא הורה מבוגר ואומר לי, האמת, אני יודע על מה הבן שלי או הבת שלי מדברים, פה יש עם מי לדבר. ובכל המקרים הבודדים שבהם נתקלתי וליוויתי, היחסים, שוב, אפרופו שיר של ברכט, מה שניזוק ניזוק, אבל אפשר לתקן ולפתוח פרק חדש. התירוצים הם, השאלה היא, מדוע זה מופנה, שאלת השאלות. יש הורים נרקסיסטים, יש בלי עין הרע, בלי סוף. יש אחד שלושה ילדים, איך זה אחד מורעל, אחד שקוף, אחד מועדף? אז קודם כל שלושתם מורעלים, בסגנונות שונים. זה ככה בטריה מגוונת, אבל יותר ברצינות. מה גורם להורה לסמן ילד? אתה צריך לעבוד קשה מאוד על עצמך כדי לזהות על איזה קונפליקט אישיותי פנימי שלך יושב אותו ילד. אנחנו מכירים ניצולי שואה שכמה שלא תהיה ההורות שלהם קשה, הם עוטפים את הילדים באהבה עד אין קץ לתת להם את מה שנלקח מהם. ישנה אמירה הידועה שמה שלא מחסל מחשל, או מה שלא מחשל מחסל. יש כאלה שקשיי החיים שלהם הפכו אותם לטובים יותר, לבעלי יכולת להעריך את מה שיש בחיים. יש כאלה שזה היכה אותם. אליס מילר כתבה לבנה, והייתה גיבורה, סליחה, להשאיר לו את זה אחרי מותה, מכתב מצמרר שמופיע בספר שלי מתורגם, שבו היא אומרת, כן, אני יודעת, אני, הוריי היו קשים, חיי היו קשים, אבא שלך היה קשה, בן אבא שלך, בני לא היה טוב.
כזאת הייתי, אני יודעת. אני אמרתי לך שתלך לטיפול, הייתי מוכנה שתשלם על טיפול. אתה לא רצית, אתה לא טיפלת בעצמך. אותו בן אגב הוא פסיכיאטר שלא הקים משפחה. אין תשובה מבחוץ לשאלה הזאת. מה מתיישב על הקונפליקט? יש הורים צעירים מדי שמסיבה כזו או אחרת, זאת אומרת, אנשים שהפכו להורים בגיל צעיר מדי וגדלו עם הילד, גם אם האימא היא אולי יותר חברה עם הילד מאשר ברווח דורי, אבל זה לא סיבה להרעלה. ואין שום קשר בין ילד מתוכנן לילד מורעל, לילד רצוי בהתחלה כמו של גיאה. זה משהו בקונפליקט הפנימי, האישיותי, התחרותי, זה אישוס של ההורה עם עצמו. בודדים מוכנים להתעמת עם השדים הפנימיים האלה של עצמם, ומי שכן, זה מבורך. כן. שנים רבות קוראת אותו. רציתי לשאול, אני שומעת את זה שתי מילים על עד כמה כוח הכלכלי של הורים מאפשר להם לחזק את ההורות המכינה לאורך זמן. לשני הכיוונים. השימוש, עד כמה שימוש בכוח הכלכלי. הוא בא לידי ביטוי בהרעלה, ואני אומרת לשני הכיוונים. כי הכיוון האחד הוא כמובן מניעה, כן? שלילד אחד עוזרים, מורישים את המשק במושב, קונים בית וכן הלאה, ולילד אחר תסתדר. ההרעלה ההורית הלא פחות בעייתית היא בהרעפה. למשל, אתה ממנה ילד אחד מבין ילדיך כשותף בעסק המשפחתי. ואם הילד הזה באיזשהו שלב רוצה לעשות שינוי, הרבה פעמים אנחנו מוצאים סכסוכים נוראיים על הרקע הזה. הנתינה עושה, נתינת האובר עושה את הילד למה שנקרא אסיר תודה. הנתינה הדיפרנציאלית מייצרת הרבה מאוד קנאה ומשקעים בין אחים. זה סוג של הפרד ומשול. וישנו הדבר הנוסף שככה רק הזכרתי בחצי מילה, וזה העניין של נישול מירושה, שמורישים לילד אחד ולא לאחר, ובזה אתה מנציח את הורותך לדורות. זה סיפור שירוץ אחר כך במשפחה מדור לדור. סבא, סבתא לא הורישו. כן. אומרים את התופעה של האמא המרעילה, זו תופעה שקיימת, והפתרון השני הבאתי שהילדים ילמדו להתמודד עם זה. מה אנחנו עושים עם אותה אמא? אב מכה נענש, אם אב עושה ככה, עונה, אם האמא לא עושים כלום? תשמעי. המון אנשים, אי אפשר להעניש. אנחנו בקושי, תשמעי. אתמול בהארץ, את מדברת על להעניש. תקשיבי, אתמול בהארץ, חברה הצבע את תשומת ליבי. לשכת עורכי הדין, לא תגידי, שלחה קצין משטרה שהורשע בעבירות מין להנחות פאנל בכנס על תלונות שווא. אוקיי, לא צריך לקרוא את הכל. עכשיו, אם קורבנות פגיעה מינית מוציאות את נפשן, אם הן בכלל מעיזות להתלונן ונרמסות עד עפר, אפרופו אחרי שהעיזו, מה תגידי על זה שאימא מדברת איתך בקול לא נעים, שאת תמיד זאת שכועסים עליה? איך אין דרך בעולם בכלל להעניש, אין רפרנס. אחד הביטויים שהשתמשתי בהם בספר הוא, זה דווקא ביטוי של אליס מילר, במקור
כל ילד צריך עד מואר, ועד מואר זה מישהו שהיה שם בזמן אמת, לא קנה את הלוקשים וראה. עכשיו, בדרך כלל העד המואר זה החברה הכי טובה. לפעמים זה מורה, זה חסד, לפעמים זה איזה שכנה. יש שכנות שנשים שאומרות, כן, אני ראיתי מה שהולך שם בבית, אבל מה יכולתי לעשות? אני לא מדברת על זה שפעם לא הייתה חובה דיווח, אבל גם חובה דיווח על זה שאמא זורקת ילדה בת שנתיים מהבית לחדר המדרגות ונועלת את הדלת, על דברים יותר קשים, לא קורה כלום כשמדווחים. זה דבר שהוא מחריד, אבל זה דוגמה לחלק מהרעלה. האמא חוזרת מהעבודה הביתה, הילדה התנפלה עליה עם האמא, ולאמא לא הייתה סבלנות, והעיפה אותה מהבית לחדר המדרגות עד שהיא תתארגן בבית. הסיפור הוא לא זה. עכשיו, אפרופו השאלה שלך, המון פעמים שואלים אותי, מה עם ספר המשך? אני לא יודעת על מה יהיה ספר ההמשך, משום שהנושא הזה מעלה המון נישות נוספות של פגיעה בין בני זוג, הורים ילדים, תכף תהיה פה הרצאה על בני זוג, אבל על הכל אני בטח לא אכתוב. אני חושבת שאני אכתוב על התגובות לספר הזה.